ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם. חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי. אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מילאתיו רוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וחתונת, תשבץ, מצנפת ויבנת. ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. והם ייקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. ועשו את האפוד, זהב, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש מושזר מעשה חושב. שתי תפות חוברות יהיה לו אל שני קצותיו וחובר, וחשב עפודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה, זהב תכלת ואגמן ותולעת שני ושש מושזר. ולקחת את שתי אבנת שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנים כתולדותם. מעשה חרש אבן, פיתוחי חותם, תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל. מוסבות משבצות זהב תעשה אותם. ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל, ונשא אהרון את שמותם לפני השם על שתי כתפיו לזיכרון. ועשית משבצות זהב ושתי שרשרות זהב טהור, מגבלות תעשה אותם מעשה אבות, ונתת את שרשרות האבותות על המשבצות. ועשית חושן משפט מעשה חושב כמעשה אפוד תעשינו, זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר תעשה אותו. רבוע יהיה כפול זרת אורכו וזרת רוחבו, ומילא טובו מילואת אבן ארבעה תורים אבן, תור אודם, פית דה, וברקת התור האחד, והתור השני נופל ספיר ויהלום, והתור השלישי לשם שבו והחלמה, והתור הרביעי תרשיש ושוהם וישפה, משובצים זהב יהיו במילואותם. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו תהיינה 12 שבט.
ועשית על החושן שרשות גבלות מעשה אבות זהב טהור, ועשית על החושן שתי טבעות זהב ונתת את שתי הטבעות על שני קצות החושן, ונתת את שתי אבותות הזהב על שתי הטבעות אל קצות החושן, ואת שתי קצות שתי האבותות תיתן על שתי המשבצות, ונתת על כתפות האפוד אל מול פניו, ועשית שתי טבעות זהב ושמת אותם על שני קצות החושן על שפתו אשר על עבר האפוד בידה, ועשית שתי טבעות זהב ונתת אותם על שתי כתפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו ממעל לחשב האפוד, וירכסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד בפתיל תחלת להיות על חשב האפוד, ולא ייזך החושן מעל האפוד. ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני השם תמיד. ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני השם, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. ועשית את מעיל האפוד כליל תחלת, והיה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב מעשה אורג, כפי תחרע יהיה לו, לא יקריה. ועשית על שולב רימוני תחלת ואגמן ותולעת שני על שולב סביב, ופעמוני זהב פתוחם סביב. פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, על שולי המעיל סביב, והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו בבואו אל הקודש, לפני השם ובצאתו ולא ימות. ועשית ציץ זהב טהור, ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש להשם, ושמת אותו על פתיל תחלת והיה על המצנפת, אל מול פני המצנפת יהיה, והיה על מצח אהרון ונשא אהרון את אבון הקודשים, אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. ושיבצת הקטונת שש, ועשית מצנפת שש, ואבנת תעשה מעשה רוקם, ולבני אהרון תעשה כותונות, ועשית להם אבנתים, ומגבעות תעשה להם לכבוד ולתפארת, והלבשת אותם את אהרון אחיך ואת פניו איתו, ומשכת אותם, ומילאת את ידם, וקידשת אותם, וכיהנו לי. ועשה להם מכנסי ועד לחסות בשר, ערווה ממותניים ועד ירחיים יהיו. והיו על אהרון ועל בניו בבואם אל אוהל מועד, וגישתם אל המזבח לשרת בקודש, ולא יישאו אבון ומתו. חוקת עולם לו ולזרעו אחריו. וזה הדבר אשר תעשה להם לקדשי אותם לכהן לי,
לקח פר אחד בן בקר ואלים שניים תמימים, ולחם מצות וחלות, מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן סולת, חיטים תעשה אותם. ונתת אותם על סל אחד, והקרבת אותם בסל, ואת הפר ואת שני האלים, ואת אהרון ואת בניו תקריב אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים, ולקחת את הבגדים, והלבשת את אהרון את הכותונת, ואת מעיל האפוד, ואת האפוד, ואת החושן, ויפת לו בחשב האפוד. ושמת המצנפת על ראשו, ונתת את נזר הקודש על המצנפת. ולקחת את שמן המשחה, ויצקת על ראשו, ומשכת אותו. ואת בניו תקריב, והלבשתם כותונות, וחגרת אותם אבנת אהרון ובניו, וחבשת להם מגבעות, והייתה להם כהונה לחוקת עולם, ומילאת יד אהרון ויד בניו. והקרבת את הפר לפני אוהל מועד, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש הפר, ושחטת את הפר לפני השם פתח אוהל מועד. ולקחת מדם הפר ונתת על קרנות המזבח באצבעך, ואת כל הדם תשפוך אל יסוד המזבח. ולקחת את כל החלב המחסה את הקרב ואת היותרת על הכבד, ואת שתי החליות ואת החלב אשר עליהן, והקטרת המזבחה, ואת בשר הפר ואת עורו ואת פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה, חטאת הוא. ואת העיל האחד תיקח, ושמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, ושחטת את העיל, ולקחת את דמו, וזרקת על המזבח סביב, ואת העיל תנתח לין תחב, ורחצת קרבו וכרעב, ונתת על נתחיו ועל ראשו. והקטרת את כל העיל המזבחה, עולה הוא להשם ריח ניחוח אישה להשם הוא. ולקחת את העיל השני, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, ושחטת את העיל, ולקחת מדמו, ונתת על תנוך אוזן אהרון, ועל תנוך אוזן בניו הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגלם הימנית, וזרקת את הדם על המזבח סביב, ולקחת מן הדם אשר על המזבח, ומשמן המשחה, והיזית על האהרון ועל בגדיו, ועל בניו ועל בגדי בניו איתו. וקדש הוא ובגדיו ובניו ובגדי בניו איתו. ולקחת מן העיל החלב והעלייה, ואת החלב המחסה את הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, ואת שוק הימין, כי אל מילואים הוא. וחיכר לחם אחת, וחלת לחם, שמן אחת, ורקיק אחד,
מסל המצות אשר לפני השם, ושמת הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, והנפת אותם תנופה לפני השם, ולקחת אותם מידם, והקטרת המזבחה על העולה לריח ניחוח לפני השם, אישהו להשם, ולקחת את החזה מאל המילואים אשר לאהרון, והנבת אותו תנופה לפני השם, והיה לך למנה, וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה אשר הונף ואשר הורם מאל המילואים, מאשר לאהרון ומאשר לבניו. והיה לאהרון ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל, כי תרומה הוא, ותרומה יהיה מאת בני ישראל מזבחי שלמיהם תרומתם להשם. ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו למושכה והם, ולמלא בם את ידם. שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו, אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש, ואת אל המילואים תיקח, ובישלת את בשרו במקום קדוש, ואכל אהרון ובניו את בשר העיל ואת הלחם אשר בסל פתח אוהל מועד, ויאכלו אותם אשר כופר בהם למלא את ידם לקדש אותם, וזר לא יאכל כי קודש הם. ואם יוותר מבשר במילואים ומן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר באש, לא יאכל כי קודש הוא. ועשית לאהרון ולבניו ככה ככל אשר ציוויתי אותך. שבעת ימים תמלא ידם, ופר חטאת תעשה ליום על הכיפורים, וחיטאת על המזבח בכפרך עליו, ומשכת אותו לקדשו. שבעת ימים תכפר על המזבח, וקידשת אותו, והיה המזבח קודש. קדשים כל הנוגע במזבח יקדש. וזה אשר תעשה על המזבח: כבשים בני שנה שניים ליום תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. ועשרון סולת בלול בשמן קטית, רבע ההין ונסך רביעית ההין יין לכבש האחד. ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר, וכניסקה תעשה לה לריח ניחוח של השם. עולה תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד לפני השם, אשר יוועד לכם שמה לדבר אליך שם. ונועדתי שמה לבני ישראל, ונקדש בכבודי, וקידשתי את אוהל מועד ואת המזבח, ואת אהרון ואת בניו אקדש לכהן לי. ושכנתי בתוך בני ישראל, והייתי להם לאלוהים. וידעו כי אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לשוכני בתוכם. אני השם אלוהיהם. ועשית מזבח מקטר כתורת עצי שיטים תעשה אותו, אמה אורכו ואמה רוחבו
רבוע יהיה ועמתיים קומתו, ממנו קרנותיו. וציפית אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו, ועשית לו זר זהב סביב, ושתי טבעות זהב תעשה לו מתחת לזרו, על שתי צלותיו תעשה על שני צידיו, והיה לבטים לבדים לשאת אותו בהמה. ועשית את הבדים עצי שיטים וציפית אותם זהב, ונתת אותו לפני הפרוכת אשר על ארון העדות, לפני הכפורת אשר על העדות, אשר יוועד לך שמה. והקטיר לב אהרון כתורת סמים בבוקר בבוקר, בהיטיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, כתור תמיד לפני השם לדורותיכם. לא תעלו עליו כתורת זרה ועולה ומנחה, ונסך לו תזכו עליו. וכיפר אהרון על קרנותיו תחת בשנה מדם חטאת הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קדשים הוא להשם.